אמיר רוסו בטרולינג שעה 8:20 בערב, טרולינג עובד בערב. אין כוח, הקטעים שרצו פה היום כבר אין כוח. איזה מתוקת שמחה שתקורה. כן, תגיד אסף, יהיה לנו מקום בארגז דגים? תמיד יהיה מקום, אנחנו נמצא לו מקום, כל מי שיביא אותה ואנחנו נמצא לו מקום. הים ירד, עכשיו הרבה יותר נוח. אני בגל ביתך? תספר להם איזה מסיבה אנחנו עושים פה? מסיבת רווקים. ומי מתחתן? תגיד להם, מי מתחתן? מי מתחתן? זה מיקו! מי מתחתן? זה מיקו! זה מיקו! אלטיו. עקשה אותו. זהו. גמרנו. בסדר, אז שיהיה לכם מזל.
אסף, לאט לאט. היות ובאה מולנו מוניה גדלת מימדים, אנחנו ממנה סף התרחקנו קצת לעלי קצת לעבוד, אתונה לא רגילה לרוץ כל כך מהר אחרי הפנילה. הגונף שהוא לא ייכנס לנמל יושב. זה הראש נמל, תגיד איפה הירוק כואב. מבינים למה אנחנו מתלוננים על הסקיפר? גם מקודם, חייבים להוציא את הדמוי עכשיו. כמו שאתם רואים זה סט ספורטיבי עם חוט ניילון 40. בגלל זה כל החבר'ה סובלים עד שאמיר יפסיק להיות ספורטיבי. אין לו ברירה לעשות.